כל שירותי לא נדרשתי ואף נתבקשתי להציג את הנרטיב הציוני. אני לא אוהבת אפילו את ההגדרה. אני ישראלית ואני אציג בעיניי איזשהו נרטיב, מישהו אחרי זה יישב ויגדיר מה זה ציוני, כל אחד והגדרתו איתו. שמי מירי אייזין, אני ישראלית ואינני ילידת הארץ. ואני כבר אומרת את זה כי מבחינתי זה חלק מהנרטיב עצמו. הוראיי עלו ארצה מארצות הברית לפני 47 שנה. למה הם עלו ארצה? כי הם ציונים. אחרי זה נדבר על מה זה נקרא ציונות. אני שירתתי רוב חיי בצבא הגנה לישראל. גויסתי בסוף תיכון. שירתתי בחיל מודיעין. השתחררתי בדרגת אלוף משנה כבר לפני די הרבה שנים. זה אומר שאני לא רק שאני לא ילידת הארץ ושירתתי הרבה בצבא, אני גם אחת מהפנסיונריות האלה, כי יצאתי לפנסיה כבר לפני, וואי, זה כבר די הרבה שנים. מאז, אחרי שיצאתי לפנסיה, כאלוף משנה, נתבקשתי לשרת במשרד ראש הממשלה. שירתי בלשכת ראש הממשלה אצל ראש הממשלה אולמרט, קצת אחרי שחטפו את גלעד שליט, בדיוק לפני שחטפו את שני החיילים הנוספים, את גולדווסר ורגב. הייתי דוברת הממשלה לתקשורת הזרה, יועצת ראש הממשלה לתקשורת זרה. ושירתתי שם עד תחילת 2008, זה כל השנתיים, כולל כל התקופה של המשא ומתן בין אז ראש הממשלה אולמרט לבין נשיא הרשות הפלסטינית מחמוד עבאס. אני נותנת את זה ברקע, כי עבדתי עם התקשורת בצד השני של המפה, בתור הדוברת, בתור היועצת, אבל עבדתי כמעט אך ורק עם התקשורת הבינלאומית. התפקיד שלי זה היה מיועד מול התקשורת הבינלאומית, יש בתוך לשכת ראש הממשלה עד היום ותמיד היה. דובר נפרד שעובד עם התקשורת הישראלית ומישהו שעובד עם התקשורת הבינלאומית וכשאני אומר את הנרטיב הציוני או הישראלי אני כבר באה ואני מעלה את השאלה כלפי מי. בגלל שיש סיפור שהוא סיפור פנים ויש סיפור שהוא סיפור חוץ וזה לא שיש ביניהם סתירה אבל יש ביניהם הדגשות שונות. ואני באה להציג את זה על ההתחלה פה מהבחינה הזו, כי עמדתי בתור הדוברת, אני הייתי זו שפיזית גם עמדתי בתקשורת כלפי התקשורת הבינלאומית, ומה שאני מפנה, מה שאני מדגישה, ואולי הייתי אומרת את זה, ואם אני עוברת כל פעם קצת לאנגלית, אין מה לעשות היום, אני כמעט אך ורק עובדת באנגלית, מה שאני עושה בפועל בעשור האחרון, אני מלמדת בבינתחומי, קורס על הנרטיבים של הסכסוך. בין השאר על תקשורת ועל דיפלומטיה ציבורית ואני מרצה בארץ ובעולם על אקטואליה. בסוף הרקע שלי הוא רקע ביטחוני. ולכן מה שאני רוצה לדבר כרגע זה על מסגור, על שפה ועל טרמינולוגיה כשאני רוצה לדבר על הנרטיב. בגלל שהיום אין לי דרך לדבר על הנרטיב הציוני או הישראלי בלי להשתמש בטרמינולוגיה מסוימת ואני פה נמצאת עם 40 איש והטרמינולוגיה שאני אבחר להשתמש מיד או תעצבן חצי מהקבוצה או תעצבן את החצי השני. וכיוון שכרגע כבר אין טרמינולוגיה, אין מילים שאני יכולה להשתמש בלי לעצבן, אז אני עומדת פה ואני אומרת, אם אני אעשה את זה כל הדרך עכשיו, ואני אדבר על הגדה המערבית ועל הכיבוש, אז אני מניחה שאני אעצבן אולי כאן, ספציפית, חלק יותר קטן, אבל עדיין אני אעצבן חלק. ואם אני אדבר כל הזמן כאן על יהודה ושומרון, ועל ההתיישבות, ועל ה, אה, אה, על זכותנו על הארץ, אז אני אעצבן את החצי השני או את רוב הכיתה פה. ואני באה ואני רק מפנה כרגע, גם בעברית, גם באנגלית, ברוב השפות, שהגענו למצב שכבר אין טרמינולוגיה שהיא ניטרלית. וקודם כל להיות מודעים לזה, שבעצם הבחירה בטרמינולוגיה, הלכתי לאיזשהו מקום. הסוגיה השנייה, עוד לפני שאני אדבר על הנרטיב, זה הנושא של המסגור. ברוב הישראלים, אני בתור ישראלית אבוא, ואני מסגר בזום-אוט. אבל יש דבר שנקרא זום-אוט, ויש דבר שנקרא זום-אין. מה שאתם כולכם רואים כרגע זה אותי ואת טאבט. מה שאני רואה כרגע זה את כולכם. זה הבדל עצום בעצם הזווית והמסגור של מה שאני רואה, ואני אומרת את זה גם בהקשר של הנרטיבים, כי אני בתור ישראלית אבוא ואדבר על מדינת ישראל שיש לה גבולות עם מצרים, ירדן, סוריה, לבנון. יש לה גבולות חיצוניים, יש להיעדר גבולות פנימיים, רצועת עזה, ועל הקו הירוק יהודה ושומרון שאנחנו כל כך קרובים אליה. ואם אני מסתכלת רק על הסכסוך, כי סכסוך ישראלי פלסטיני זה מסגור. ואם אני מסתכלת על זום אאוט זה מסגור. אני לא רוצה שבמסגור החד יותר אבטל את האחרים, ואני לא רוצה שבמסגור הרחב יותר אבטל את הזום אין. ואני שמה את זה על השולחן, כי זה חוזר חזרה ביחד עם הטרמינולוגיה, שבעצם לדבר על הסוגיה הזו, אם אני עכשיו אדבר כל הזמן על כל הבעיות האחרות שיש במזרח התיכון הזה, אני מתחמקת מהסכסוך הזה. אך בעיניי יש גם את זה וגם את ההוא, וצריך להיות מודעים ביניהם, אז זה היה הנושא השני. הנושא השלישי בספתח, איך אני בתור ההקדמה לקראת ה, כן? <אח> הנושא השלישי בהקשר הזה זו השפה. באופן כללי אני ישראלית, ששירתתי מעל עשרים שנה בצבא ההגנה לישראל. אני מייצגת מהבחינה הזו בצורה מצוינת את רוב הדוברים שמדברים בשמה של מדינת ישראל, הרשמית, שזה גם, גם זה עניין, מי מדבר את ישראל? הממשלה או האופוזיציה, או אולי זה בכלל החברה האזרחית, או שזה גופים אחרים. זו סוגיה, זאת שאלה, אבל באופן כללי, שאני מדברת על השפה, זה מונחים שאני חושבת עליהם הרבה מאוד, באופן כללי, בוודאי הדוברים הרשמיים במדינת ישראל, אנחנו מדברים בשפה שהיא שפה ביטחונית. אם אמרתי קודם על הנושא של טרמינולוגיה, יש שפה שהיא שפה ביטחונית, שאני באה ואני רואה את זה אצל שרי הממשלה, בוודאי ראש הממשלה, אצל הדוברים, אצל... אבל גם באופוזיציה, אני אומרת את זה בוודאי בתוך החוגים שהם חוגי הכנסת, שהמינוחים והצורה שאנחנו מסתכלים על זה, התקפה, הגנה, זכויות שהן קשורות באופן כללי בין מינוחים, שזה מסגור, זה הסתכלות של העולם גם, כמו שדיברתי קודם על מסגור, אנחנו באופן כללי מדברים בשפה ביטחונית. בוודאי כשאני עבדתי עם התקשורת הבינלאומית, שאני מדברת כאן על ההסתכלות בנרטיבים אל מול העבודה, מול התקשורת הבינלאומית, התקשורת הבינלאומית, ואני נותנת פה הכללה גסה ביותר, מדברת בשפה שהיא שפה הומניטרית. מי שמדבר ביטחונית למי שמדבר הומניטרית, במצב הכי טוב הוא נשמע נוקשה. במצב הפחות טוב הוא נשמע... מה זה מגעיל, קשה, וזה סוגיה ממש בעייתית בהקשר של איך שאני בכלל מדברת על נושא. שמישהו מדבר הומניטרית למישהו שמדבר ביטחונית, כי זה ממש עניין של השפה של האחד עם השני, של השאלות שתשאלו אותי ושל איך שאני אענה, שמישהו הומניטרית מדבר עם מישהו שמדבר ביטחונית, במקרה המצוין, זה נשמע כמו בן אדם שיש לו כוונות נהדרות. ובמקרה הפחות טוב, למי שמדבר ביטחונית, ההומניטרית זה נשמע כמו מישהו בגובה 30 אלף רגל, לא קשור לאדמה ולא מבין את הריאל פוליטיק. ואני שמתי את שלושת הנושאים האלה של המסגור, הטרמינולוגיה והשפה על השולחן, כי עכשיו אני רוצה לדבר על הנרטיב הישראלי, ושוב אני באה ואני אומרת, לקרוא לזה ציוני זה כבר עניין של הדגשה. מי נותן את התוכן למה זה המילה ציוני. Having said that בשבועות האחרונים אני הרבה מאוד בירושלים. בין השאר אני פוגשת שם במסגרת הקבוצות שאני מלמדת על הנושא של הגיאופוליטיקה של ירושלים, על כל הפן המאוד רחב של מה זה ירושלים. אנחנו פוגשים הרבה את ראש העיר ברקת. <coughs> ראש העיר ברקת, לא מירי, אוקיי? Okay? מדבר על העיר שלו, לא מירי. 880 אלף איש, לא מירי, ומבדיל בין האוכלוסיות בעיר, אני לא יודעת עד כמה שמעת את זה בזמן האחרון, שהוא בא ואומר האוכלוסייה הציונית באוכלוסייה אוכלוסייה לא ציונית. ואני שומעת את זה מראש העיר ברקת, ואני חושבת לעצמי, הוא הלך ובדק את אלה ואת אלה, איך הוא מגדיר ציוני, מה זה אומר ציוני, תומך בקיומה של מדינת ישראל כמדינת הלאום היהודית, האם זאת ההגדרה? עכשיו אני באה ואני אומרת את זה כי זה, כשאני שומעת את זה היום, זה בחלק מהשיח, ברור לי שזה יהיה חלק מהוויכוחים פה בתוך החדר עצמו. ועכשיו אני חוזרת חזרה לאיפה שהתחלתי, ואני אני רוצה לדבר על הנרטיב הציוני ועל ההקשר הזה, אני באה ואני אומרת, הוריי עלו ארצה לפני 47 שנה, למה הוריי, ואינני מכירה אף אחד פה בתוך החדר בצורה הזו, הוריי שבאים מצפון אמריקה, ארצות הברית של אמריקה, זה יהודים שנמצאים במקום שאין להם בגדול, אוקיי? אני לא רוצה עכשיו להיכנס לקטנות, אבל אני מדברת על המחצית השנייה של המאה העשרים. זה לא בעיה של אנטישמיות, זה לא בעיה שהם לא יכולים לממש את עצמם, זה לא בעיה, אוקיי? והם עלו ארצה למדינה הזו, כאמור, מדינת הלאום היהודית. אני בתוכם לא רק שגויסתי לצבא ההגנה לישראל, אלא שירתי, המשכתי לשרת, אני מאוד אוהבת את מדינת ישראל, גאה, ואני רק רוצה לגור פה. ושלושת ילדיי אני מגדלת כאן, ויש לי בן כבר בצבא, ובת תהיה, ועוד בן, וזה חלק מהחיים שלנו כאן. כשאני מדברת על הנרטיב הישראלי מבחינתנו, זה קודם כל קשור לרעיון הבסיסי של זכות הגדרה עצמית של יהודים בארץ האבות. מה זה קשור אליי? אני לא נולדתי פה. מה זה קשור להרבה מאוד אנשים מהבחינה מה הזו? אני אומרת, כי אני ספציפית גם לא נולדתי פה, ילדיי כבר נולדו פה. אבל הרעיון הבסיסי הזה, בבסיס הקיום של אה, מדינה יהודית היום במדינת ישראל, מדינת לאום יהודית ודמוקרטית, על הרעיון הבסיסי הזה, מבחינתי זה מתחיל במאה ה-19, ברעיון הזה, בתוך אותה תקופה שהיהודים באים ואומרים, אנחנו לא חלק ממה שקורה ב... שלא לדבר על מזרח אירופה, אבל צרפת ובריטניה, והונגריה, במקומות השונים, ושזה מביא את הרעיון הזה שכדי להיות, שאנחנו, אני אגדיר את זה בצורה אחרת, שאנחנו בתור יהודים לא רק עם, לא רק היסטוריה, מורשת, שפה, לוח שנה, אוקיי? אנחנו גם לאום. וברגע שאני אומרת את המילה לאום, וואי, אני נכנסת לתוך מקום מאוד בעייתי מבחינתי, לאום לאומיות, שאני אומרת את זה באנגלית, nationality, אני מגיעה לנציונל, אני מיד שם בנאצים, מאוד לא פשוט לי. <laughs> יחד עם זאת, אני עדיין חושבת שהבסיס הזה של הנרטיב מהבחינה הזו, זה על הרעיון של אה, זכות ההגדרה העצמית של יהודים בתוך מדינה. שהמדינה הזו קמה ב-1948, אבל כשהיא קמה ב-14 במאי 1948, הוכרזה בתל אביב באותו יום לפני 70 שנה, הבסיס היה ה-70 שנה שקדמו לזה של יהודים, שאני אתן שוב את הדוגמה של המשפחה שלי, שזה אומר שרוב, אני, אני מה זה אמריקאית? הורי נולדו בארצות הברית. סבים של, וסבתות שלי משני הצדדים, גם של אבא שלי וגם של אימא שלי, נולדו בארצות הברית. בדור שאתה הולך לפני, לפני זה של סוף המאה ה-19, אז היו משפחות שהיו שבעה שמונה אחים, אז מה ההורים רצו? שהילדים יהגרו לאמריקה, קנדה, ארצות הברית, אולי לאוסטרליה בהמשך הדרך, למקומות שבהם הרחובות מצופים בזהב. ואם היו שבעה, שמונה אחים, אז השבעה החכמים הלכו לארצות הברית והמשיגנה הגיע לכאן. Mm -hmm. והמשיגנה הגיע לכאן, הבסיס הזה מהבחינה הזו, חלק מזה זה מה שיוצא ממזרח אירופה, גם לכיוון uh, צפון אמריקה, גם מגיע לכאן, מתחבר לזה ב במספרים, ואז אני באה ואני אומרת איזה יופי, אבל כאילו באיזשהו מקום הם לא ראו מה היה כאן או לא היה כאן. עכשיו אני באה ואני אומרת בדברים האלה, בעיניי הנרטיב הציוני בהקשר הזה הוא לא על האוכלוסייה המקומית שהייתה פה ושממשיכה להתקיים פה. זה לא המהות של הנרטיב הציוני, אבל זה קצת השפיע עליהם. Okay. קצת. ובהקשר הזה, שאני מתקדמת עם הזמן, הקמתה של מדינת ישראל ב-1948, הרעיון הזה שבן גוריון יכול היה לבוא ולהכריז, זה היה מבוסס על ה-650 אלף יהודים שכבר גרו כאן. ורוב היהודים בעולם, כולל בצפון אמריקה, לאו דווקא הייתה להם עמדה לגבי ציונות, לגבי המדינה הזו ב-1948. זה בא יותר אחרי קום המדינה. אבל בשביל אלה שבאו והכריזו, אי אפשר היה להכריז ולהקים את המדינה הזו בלי אלה שבאו בחמישים, שישים שנה לפני, והקימו פה הרבה מאוד אתוסים. זה שהיום, 70 שנה אחרי זה, מדינת ישראל היא אחרת, זה שם לי, בתור אחת יוצאת דופן, חיוך על השפתיים. כי בעיניי אני מסתכלת ואני באה ואני אומרת, ב-1948, כשהכריזו על המדינה והקימו אותה, מי יכול היה להאמין מה יהיה פה ב-1958? עשר שנים אחר כך, כשאתה מסתכל על הקמת המדינה, על מי שהגיע לכאן מיד אחרי קום המדינה, על מי שגורש ממדינות ערב, עזב את מדינות ערב, הגיע לכאן ובא בתוכו 1958, איזה הבדל? ב-1958 מי יכול היה להאמין מה יהיה פה ב-1968? ב-68 כבר היה את עמוס עוז שבקיץ 1967 כבר ידע להגיד הכיבוש משחית. אבל בגדול ב-1968, 20 שנה אחרי קום המדינה, מי היה מאמין באיזה מקום המדינה הזו תהיה? הגל של ההורים שלי זה הגל של אחרי מלחמת ששת הימים. היה שינוי חד שחל בצורה הזו, וואו, לא רק שאנחנו מדינה, אלא אנחנו מדינה שיש בה איזה זכות קיום, היא באמת הולכת להיות פה, היא לא הולכת להימחק. אני לרגע יוצאת החוצה וחוזרת חזרה בגלל העבודה הרבה שאני עושה עם התקשורת הבינלאומית, אני עובדת הרבה מאוד על הסוגיה של תדמיתה הבינלאומי של ישראל, להבדיל מאיך שאנחנו מסתכלים עליה פנימה. תדמיתה הבינלאומי של מדינת ישראל עם הקמתה, מאי 1948, אני לא מדברת על ה... אני עושה הבדלה מאוד חדה גם בטרמינולוגיה עד ה-14 במאי 1948, כי עד אז אנחנו לא מדינת ישראל, זה היישוב, זה אלה שגרו פה, אני אקרא להם יהודים, אני קוראת לזה פלסטינה, ארץ ישראל, גרו פה יהודים וערבים, מה 14 במאי אני כבר עושה הבדלה, שוב, מינוחית, אני רוצה לעשות את ההבדלה גם בטרמינולוגיה. Um, תדמיתה הבינלאומי של ישראל מ-1948 עד וכולל מלחמת ששת הימים הייתה אותו דבר. זה אומר שהישראלים ראו את עצמם בתור הדוד הקטנים מול הגוליית של העולם הערבי, ניסו להכחיד לו, הצליחו להכחיד, הצליחו ב-67 כל ה... Um, ההדמיות של ישראל, פוסט 67', משה דיין בתור שר הביטחון, דמות מאוד מרכזית, כל ההדמיות זה משה דיין הדוד אל מול העולם הערבי, גמל עבד אל נאסר, איך שאתם רוצים להסתכל על זה, בתור השמשון, סליחה, הגוליית. תדמיתה הבינלאומי של ישראל מ-1967 עד האינתיפאדה הראשונה, 1987, עבר 180 מעלות. עברנו, וזה כבר לפני 31 שנה, כן? ואנחנו, רוב הישראלים בכלל עוד לא מעכלים את ההבדל שקה, שקרה באותו מסגור ואותו שינוי שחל בין התדמית הבינלאומית של ישראל, שבה אנחנו נשארנו דוד מול גוליית, ועבור כל העולם, בגדול בלי יוצא מן הכלל, ישראל הפכה להיות הגוליית על הדוד הפלסטיני, ואנחנו כבר 31 שנה במסגור, אוקיי? של ישראל נגד הפלסטינים. רוב הישראלים נשארו בישראל הקטנה בעולם הערבי ולא מסתכלים בכלל על התדמית העצמית של עצמם כבעלי עוצמה, לא רק צבאית, גם כלכלית, לא רק כלכלית אלא חברתית עוצמתית, מסתכלים מסביב, יש הבדל גדול בין איך אנחנו רואים את עצמנו. אני אמשיך עוד רגע מהבחינה הזו עם הנרטיב. אני רוצה למנות סדרה של דברים שבעיניי הם מרכזיים בנרטיב הישראלי. Um, ויש ביניהם הבדל גדול, בוודאי אל מול uh, העולם המערבי, uh, שלא לדבר אל מול העולם הערבי. אחד, um, אנחנו מדינה שבה uh, בנרטיב שלנו הפן הביטחוני מוביל. אני לא באה להגיד את זה לטוב ולרע כרגע. אני רוצה הרגע פשוט להציב את זה. כשאני אומרת הפן הביטחוני מוביל, אני לוקחת את 48 השעות האחרונות ואני באה ואני אומרת איך כולם מרגישים טוב. עכשיו, אני כל הזמן, הייתי בצבא רוב חיי, אפילו הייתי כבר קצינה במלחמת לבנון הראשונה, מילא השנייה, בשנייה כבר הייתי הדוברת, כבר לא הייתי בצבא. מלחמה, אין מלחמה יפה, באותה מידה שאין כיבוש יפה, אוקיי? בשני הצדדים האלה. כשאני באה ואני מדברת על ההיבט הביטחוני, שאנחנו מסתכלים על דברים ביטחונית, יש אצלנו נטייה קודם כל להגיד, אם לא נשרוד... וזה קשור לפן הביטחוני, אנחנו צריכים להגן, אם לא נתקיים, אז מה יעזור שום דבר אחר, ולכן קודם כל ביטחוני ואחרי זה כל השאר. אני, אני יכולה גם לשים על זה הרבה מאוד תהיות uh, שלי, אבל ברור לי שזה היה מסגור, זה לא רק המסגור של השבוע האחרון בהקשר האיראני הסורי, זה uh, בצורה הרבה יותר רחבה, אנחנו מסתכלים על דברים בצורה מאוד ביטחונית, לא רק... בנרטיב שלנו השימוש ביכולת הצבאית הביטחונית זה שימוש הגנתי, ככה אנחנו ממסגרים את זה, הגנתי ומותר. ואני מציגה את זה שוב בתור זה, יש פה פער אל מול איך באים וממסגרים את זה. הנושא השני בהקשר הזה, זה בהקשר ספציפית הישראלי-פלסטיני, זה שעבור הישראלי הממוצע, הישראלי הוא ה... מבקש לבוא לשולחן והצד הפלסטיני הוא הנמנע מלבוא לשולחן. פה יש פער שפה אני רוצה רגע בהקשר ההיסטורי להגיד שההקשר של הנרטיב, זה לא קשור לציוני אלא זה קשור לסכסוך בהקשר הזה, זה כולם ננשום עמוק, אני מה זה הולכת לעצבן את כולם בכיתה הזו? <אז> נושמים עמוק, זה <אז> רגע היוגה, <okay>? אוקיי? <אז> שב-1948 הנהגת הערבים ב... פלסטינה היא זו שאמרה לא לחלוקה, אחרי זה אני יכולה להגיד למה, okay? אבל היא אמרה לא לחלוקה, היהודים אמרו כן, שהיהודים הקימו את מדינת ישראל, היהודים כבר עוד כשהבריטים היו פה, הכניעו צבאית את הערבים כאן, אחרי שהערבים הם אלה שהתחילו במלחמה נגד היהודים, זהו תחת הבריטים, מאה ארבע במאי שלב אחר, 1948, מדינות ערב ב-1948, הליגה הערבית הוקמה ב-1945, ב-1948, זה כבר בשבע, בהחלטת החלוקה, היו שבע חברות בליגה הערבית, היום 22 מדינות חברות בליגה הערבית, מבחינת מדינת ישראל, שעוד לא קמה דאז, אותן שבע מדינות, ששש מתוכן היו חברות באו"ם, כולם הצביעו נגד תוכנית החלוקה בצורה ברורה, בתור תאריך, כי זה לא קרה בול ב-14 או 15 במאי, מצרים מדרום, לבנון וסוריה מצפון. עבר הירדן, ממזרח תקפו את מדינת ישראל שזה עתה קמה ב-14 במאי 1948, היא רק שלחה את הכוחות שלה. לא, הסיפור הזה של 1948 הוא סיפור של אנחנו היהודים ואז הישראלים במגננה, פעמיים, פעם נגד ערביי ארץ ישראל, ואז יצאנו למתקפה ויכלנו להם, זה לא שניצחנו אלא יכלנו להם, ובסוף אותה מלחמה אחוז מהאוכלוסייה היהודית בארץ ישראל נהרגה באותה מלחמה. כמה? אחוז. 6,500 מתוך 650,000. עכשיו אני באה ואני מציגה את, ש... את זה, ש... כי זה מציג אותי, אוקיי? במלחמה חברים יש שני צדדים. אז אני שמה את זה בצד כרגע, כי כשאתה מציג מלחמה רק מצד אחד, מיד יהיה לך נתק. אבל זה כבר עניין אחר, לא קשור אה, לנרטיב עצמו. בהמשך הדרך, מבחינתי כישראלית, העם הערבי, תנשמו עמוק עוד הפעם, אני ממה זו הולכת לעצבן אתכם שוב, אני בנרטיב שאני באה ומציגה את שלי. עד 1966, אוקיי? ערביי ישראל קיבלו אזרחות, היו תחת משטר צבאי, אבל אם אני באה בתור ישראלית ומסתכלת על ערביי ישראל שנכחו כאן, קיבלו אזרחות והיו תחת משטר צבאי, אלה שהיו כאן קיבלו אזרחות. אלה שהיו בלבנון עד היום חסרי מעמד, אלה שהיו בסוריה ב-71 קיבלו תושבות, אלה שהיו ברצועת עזה, תחת מצרים, תחת משטר צבאי. באים ואומרים, אוקיי, אני באה ומסתכלת ואומרת, אוקיי, לא היינו נעדרים, שמנו משטר צבאי, יחד עם זאת התחלנו להכיל את הסוגיה כאן אצלנו, ומה שהוקם מבחינתנו ב-1964 בתור הנהגה פלסטינית, בתור הנהגה חדשה, צעירה, קראה לחסל אותנו. והקמתה של הארגון לשחרור פלסטין באלקודס, בירושלים, במאי 1964, שמסתכלים על העיר העתיקה, על אלקודס, זה מהנתקים האחרים שאנחנו פחות מבינים בהקשר הזה, שזה בא ומסתכל על זה, אז אני באה ומסתכלת, אוקיי, זה עדיין בתוך העיקרון של לא הפשרה ההיסטורית על שניים, שתי מדינות, אלא עדיין ההסתכלות על או-או. והשינוי שיכול, יכול רק בשנות ה-80, לקראת סוף שנות ה-80. הרבה מאוד ישראלים עדיין יבואו וישאלו האם חל שינוי בהקשר הזה. יחד עם זאת, השינוי שחל אז, הוא השינוי שהביא בשנות ה-90 לתחילת שינוי מצב. תחילת שינוי מצב, ספוילר, עוד לא הגענו ליישוב הסכסוך. הנושא האחרון, אז מי אשם בכך שאנחנו... טרם פתרנו את הסכסוך. אז בתור ישראלית ובנרטיב הישראלי הרסמי, מדינת ישראל הרסמי תטיל את כל מלוא הכובד של אי ההגעה להסכם על הצד הפלסטיני. שאני אומרת על הצד הפלסטיני, כמו שאמרתי קודם, ציוני, צריך לפרק לגורמים מה זה נקרא הצד הפלסטיני, ההנהגה הפלסטינית, איזו הנהגה וכולי. זה באותה מידה, בתמונת ראי, לא צריך לעשות כאן הכללה אחת גסה. אבל בשביל מדינת ישראל, ה-15 שנה האחרונות, האינתיפאדה השנייה בשבילנו, זה הפלסטינים לא קיבלו את מה שרצו בתוך משא ומתן והלכו למלחמה, הכריזו מלחמה, זה ב-2000. ב-2005, אחרי שהם הוכנעו בצורה חריפה ביותר בתוך מלחמה, ישראל חזרה חזרה לשולחן. המשא ומתן של 2006-2007, על הנושאים של להגיע להסכם, לא הגיע לאן שהגיע. ומבחינת מדינת ישראל של 2018, מ-2009, ההנהגה הפלסטינית כפי שהיא קיימת היום, אלה שמוכנים להגיע על הנייר להסכם של שניים, אינה מוכנה לבוא לשבת עם ההנהגה הישראלית הנוכחית. אז נתתי פה מסגור ושפה וטרמינולוגיה, נתתי פה כמה עוגנים מבחינת הראייה, וזהו. עד כאן, אני מעבירה לטאבט. בבקשה.